לפני שנמשיך לגפה עליונה, עשינו פעם אחת כבר בשיעור הראשון של האבחון, השתמשנו בעצם במנוף של הירך כדי למשש את הבטן. זוכרים? ולחפש בעצם נקודות התנגדות, ולחפש מתח רקמתי, ויסרלי או שרירי. זוכרים את זה, נכון? כן. אז יאללה, let's do it. זה אחרי הלומבר בא בדרך? כן, בדרך כלל כן. אני עושה את הסרקומדקשן כדי לייצר תנועה איפה שאני ממשש. אני בעצם מקצר את השרירים, אני מייצר תנועה במעי, או באיזשהו איבר שאני רוצה להרגיש אותו. אם יש אזורים שאתם מרגישים מתח רקמתי גבוה, אפשר לעצור בהם ולנסות לשחרר בעזרת איניביציה ותנועה של המנוף אל עבר האצבעות. וואי, זה קשה לי שכל רגע הזה, פשוט תהיו קשובים. אם אתם לא מצליחים, פספסתם, אז תנו לי להמשיך. אני אומר, אם יש מתח רקמתי, אם אני ממשש ואני מוצא אזורים עם מתח רקמתי, זה יכול להיות שטחי בשרירים, או שזה יכול להיות עמוק יותר בוויסרה, באיברים הפנימיים, אני יכול להתעכב שמה, ובעזרת איניביציה ותנועה של המנוף על גבי האצבעות, לנסות לשחרר את המתח הרקמתי שאני מרגיש. יונתן, אתה עובד רק בצד של הרגל? כן, בטכניקה הזאת אני עובד רק בצד הקרוב אליי. עוד רגע אני אראה לכם טכניקה שאני יכול לעבוד על שני הצדדים. ואתם מכירים את האנטומיה הוויסרלית די טוב, אז אתם ממש יכולים לעבור איבר, לעבור על הסקום, איליוסקל ואלב, הסנדינג קולון, כבד, כל מה שיש לכם בצד שאתם נמצאים בו. ובאמת תחפשו נקודות התנגדות, תחפשו מתח רקמתי לא תקין. אם מצאתם, תנסו לשחרר אותו. כמה רגעים. עכשיו, הרגל הזאת, אני מזיזה אותה? כן, אני מזיז כדי לייצר תנועה באצבעות שלי. אוקיי, בואו נמשיך למשהו חדש שלא למדנו. אני יכול גם לבדוק ולטפל בכל הבטן, ולא רק בצד הקרוב אליי. בשביל זה אני הולך להשתמש בשתי רגליים, ויש לי שתי וריאציות איך אני יכול לעבוד עם שתי רגליים. מנוף של שני רגליים זה מנוף חזק. זה מייצר המון תנועה בוויסרה ובטח בשרירי הבטן. יש לי שתי אפשרויות. אופציה ראשונה זה לכופף את הירכיים, ולתמוך בשתי הרגליים בצורה כזאת, עם האמה שלי. ואז יש לי יד אחת חופשית, ואני יכול לעשות סרקומדקשן, אתה יכול לשחרר עליו. ואז אני עם כף יד פתוחה יכול למשש את הצד הקרוב אליי ואת הצד הרחוק אליי. אפשר לעשות בניתן. סליחה? זה יותר נוח לעשות. תנסי פעם אחת איך שאני מראה לך, ואם זה ממש לא נוח לך, אז תעשי איך שנוח לך. אבל בגדול, זה לא אמור להיות יותר נוח לעשות ממתחת, דווקא אמור להיות יותר נוח, תעשי כמו שאני עושה, תסתכלי, זה לא אותו דבר. זה אמור להיות מאוד נוח. ואז אני יכול ממש לבדוק את כל הבטן, ולייצר תנועה גדולה, ממש לשחרר את כל הבטן. אופציה שנייה, אם זה לא נוח, כי לא תמיד זה נוח, בטח למטופל גדול, אם מטופל גדול, אני יכול לעשות ככה. אותו דבר בדיוק, רק אני משנה מנח. אני מתיישב ומניח את הכתפיים, את הברכיים שלו על הבית חזה שלי, כתף שלי. ואז יש לי שתי ידיים חופשיות. ופה אני יכול לעשות את אותו דבר. אז קחו לכם דקה וחצי, תעברו על כל הבטן ותחפשו אזורים עם מתח רקמתי גבוה, עם נקודות התנגדות גבוהות יותר, ותנסו לשחרר אותם.